החטא של אדם הראשון התחיל מהעיניים. באה חווה, רואה את העץ, אומרת, וכי תאווה הוא לעיניים. התאוותה לעץ הזה, לקחה ואכלה. אבל אומרים המפרשים, לא זה השורש של החטא. במה רצתה לזכות חווה? באמת, בזכות העץ הזה. אומר הנחש, תדעי לך, אם את אוכלים העץ הזה, ואיתם כאלוקים, יודע טוב ורע, את בום, עולה להיות לדרגה כמו אלוקים. אבל מה זה שווה? הגאווה, הניפוח, זה מה החטא שעברה חווה והחטיאה גם את אדם הראשון. וזה התיקון, מלמדים אותנו חז"ל, שהאדם שהוא אוכל נכנס לתאוות של אכילה, זה לא החטא. החטא זה מה שבא אחרי זה, זה הגאווה של האדם. בעולם בפסח הזה מעביר אותנו תיקון אכילה. כולם אומרים, מתלוננים, מה יש לאכול, אין מה לאכול, אין מה לאכול. אבל מה המטרה של מעבר הזה של האכילה? שבעולם מחזיר אותנו ליציאת מצרים. כולם היו עבדים, כולם היו שווים, אין אחד מעל השני. כולם אותו דבר. הגיעו לדרגה של אדם הראשון לפני החטא, ואז קיבלו את התורה. זה המטרה של בעולם. בעולם בא אלינו, אומר לנו, בפסח הזה, תעבדו על האכילה שלכם. כי המטרה מאחורי האכילה זה הגאווה. אני רוצה לשבור לך את הגאווה. אתה מתגאה על האישה, מתגאה על הילדים, חושב שכל העולם הזה שלך. תפסיק עם גאווה. שבור את האכילה, תקן את הגאווה. זה המטרה של חג הפסח.